Freestyler, rock the microphone, straight from the top of my dome. Freestyler, rock the microphone. בקיצור, אני לא יודע, אנשים שההורים שלהם הם עולים חדשים, יש כאן מישהו כזה? זה הולך ככה, כאילו אמא שלי שמדברת עברית, כאילו היא מדברת, אי אפשר לדעת אם מדברת עברית עם מילים פרסים מושחלות פנימה, או פרסית עם מילים בעברית מושחלות פנימה. זה כאילו, היא מדברת פרסית, וכל מה שישר לה זה רק המילות קישור, בין לבין, כאילו, זה נשמע משהו כמו, היא מדברת עם חברה שלה בטלפון. המשם רפדם קופת חולים, דוקטור במגוף, דלקת אדם, אנטיביוטיקה במדד. יופי, מה, פרסית רעותה לגמרי. הקטע הכי מצחיק שההורים שלי היו משתמשים בשפה כדי לגרום לנו לא להבין על מה הם מדברים. אני זוכר שאחותי הייתה יוצאת ליציאה, ואז אבא שלי צועק לאמא שלי, צ'רה אין חולצת בטן מפושמס לזונה. יופי אבא, לא הבנו שום דבר. עכשיו, לגדול כילד בבית של פרסים זה... אנחנו חסכנים, ההורים שלי לא חסכו ממני כלום, שום דבר. אני הייתי בכל חוג אפשרי, בחוג לחלילית, בחוג לג'ודו, בחוג שחייה, בחוג זה. רק שיעור אחד כל פעם, השיעור ניסיון. שלא יגיד שלא היה בחוגים. כל שבוע חוג. נחמד. רופא שיניים. אמא שלי מצאה איזה... בהדסה, אין קרב, יש שם את אלה שמתלמדים. לקחה אותי ואת כל האחים שלי ללכת לעשות שם טיפולי שיניים. עכשיו, אני ילד בן 4, אוקיי? הם הצליחו למצוא לי כל כך הרבה דברים בשיניים. ואמא שלי עוד מעודדת אותם, כן מתוק שלי, אתה צריך שיניים תותבות. יופי. עכשיו אני, כל ילד רגיל, נגיד אם הוא בולע בטעות שקל, ישר לוקחים אותו חדר מיון, נותנים לו מכות בגב. אצלי, קודם כל הורידו לי את זה מהדמי כיס, כאילו. פעם אחרונה שאתה רוצה.